שלום לכם, זה איתן. אני אעשה לכם היום סקירה על הקריס ריב אינקוסי, שנקרא השלישי בסדרה שאני קיבלתי. האינקוסי הוא דגם קצת יותר חדש מהסבנזה. נראה לי שפעם קראו לו 25 או משהו כזה, ושינו את השם לאינקוסי. אינקוסי, אם אני לא טועה, זה מנהיג או בוס, או לא, מנהיג או צ'יף, נראה לי צ'יף, משהו כזה. טוב, בואו נתחיל קצת עם נתונים טכניים והשוואת גדלים. אורך חלב 91 מילימטר, שזה 9.1 סנטימטר, אורך כולל 21.3 סנטימטר, משקל כ-140 גרם בערך, ועובי עליו בחלק הכי יבי עומד על כ-3.5 מילימטר. בואו נראה אותו, איך הוא נראה ליד הפרמיליטרי 2. שימו לב שהמצלמה שלי קצת בזווית, לכן תמיד יש אשליה שהסכין הזאת קצת גדולה יותר. אם אני שם את זה ככה, רואים שזה קצת משתנה. אני מנסה כמה שיותר ליישר את זה, אבל קצת בעייתי זה מה שיש לי, בוא נגיד, נסתדר עם זה. אז זה ליד הפרמיליטרי 2, זה ליד הבק 110, שאנחנו חושב שהבק 110 קצת יותר ארוכה מהאינקוסי עצמה. זה הגרסה טנטו, דרך אגב, שהאינקוסי, יש גרסה רגילה. זה ליד קוד 4 של קולד סטיל, שזה סכין בערך באותו גודל, רק הקוד 4, אם אני לא טועה, קלה יותר. וזה ליד סכין די גדולה, שנקראת סטריידר SMF, שהסטריידר SMF באמת ממש יותר גדולה. האינקוסי, אבל כמו הקריס ריב והסבנזה וזה, אני חושבת כסכין פול סייז, מה שנקרא, של סכין מתקפלת. בואו נראה אותה ליד הסבנזה 31, עם הלהב הרגיל, אנחנו רואים שהאורך הוא די דומה. ויש לי כאן מיני אינקוסי, שזה נותן השוואה די יפה, זה משהו כמו 75% גודל, לעומת האינקוסי. הגרסה הזאת, אם הכרת, זה מגיע גם בגרסאות לא מכרת. עכשיו, אני לא עושה סקירה מלאה, עמוקה, כמו שעשיתי על הסבנזה 31, כי בשורה התחתונה סכינים די דומות, אין הרבה הבדל עיניים חוץ מדברים קטנים. יש לנו לאו טנטו מפלדת S35VN, הגריינד הוא אותו פטנט של גריינד, הולו גריינד, שהוא ישר, מה שנקרא, לא ישר, כאילו אותו גובה, אותו אובי, סליחה, בחלקו, מה שנקרא, בוא נגיד, אני לא יודע כמה, אבל הוא נשאר על אותו אובי, זה כמה מילימטרים טובים, ככה שאם אתם תשחיזו לא יהיה שינוי באובי, זאת אומרת, זה כי סכין ככל שמשחיזים אותה, כי בצורת V, אז השפה נהיית יותר רבה. פה זה לא המקרה, כי הם דאגו לעשות את זה כמו ממש אותו אורך לחלק מקצה עליו. זה קיים בכל הקריס ריבים בגריינים שלהם. לא בכולם, בכל מה שאני סקרתי, שזה הסבנזה והאינקוסי למיניהם, ונראה לי גם באומנום זאת. בכל מקרה, אז זה עליו, יש לנו פה ג'ימפינג עם מבנה קצת שונה מזה של הסבנזה, הוא קצת יותר אגרסיבי, במיני אינקוסי הוא פחות אגרסיבי, זו אותה צורה, אותה תבנית, אבל הוא פחות. הטאם סטאדים הם בשתי הצדדים, שזה ממש אחלה, ויש לנו כאן מגרעת השחזה או צ'ול השחזה, מה שזה לא יהיה. הפתיחה והסגירה או התחזוקה של הסכין היא קצת שונה, עם מפתחות אלן קצת יותר גדולים, ואתם מקבלים שלושה מפתחות. לא אחד, כי זה מסתובב חופשי, ואז אפשר לתת קונטרה בצד השני, שזה אחלה דבר שהם עשו. הידית עצמה היא טיטניום, כמו שאנחנו מכירים בכל הקריס ריבים, ארגונומיה מצוינת, לא כמו מה שהיה במיני, אבל זה בגלל אולי שהיא מיני שלא אהבתי. ביחס לסבנזה, אתם רואים שיש איזה שינויים קטנים, אבל זה באמת דברים שנקרא, זה כמו אותו רכב עם שינויים, אתם יודעים, קצת זה סנרוף לזה, אין סנרוף, דברים כאלה, אוקיי? זה בערך אותה פלטפורמה, אוקיי? אז השינויים הם לא כאלה גדולים. קליפ נסיעה גם דומה, כמו בסבנזה עצמה, הפתיחה סגירה עם אותו פריים שיש לו פה כדור קרמי, שמאפשר לי פתיחה סגירה כמעט בלי בעיה, בתי של לוקסטיק, אין שום בעיה כאן. הסכין היא לא כזאת פליקית, אבל יכולה להיות, אם אתם ממש תשקיעו. הדבר הטוב ששונה מהסבנזה זה שהוושרים שלה, כמו בגרסת מיני, הם ממש נפרסים לאורך כל זה לא שייבות, אלא זה ממש פרוס לאורך כל ראש עליו, אז הסכין מסתובבת בצורה יותר טובה. לפחות ככה זה מרגיש לי אישית.
הרכבה ותחזוקה הם די בסיסיות. כמו שאמרתי, הסקירה הזאת היא לא תהיה ארוכה יותר מדי. הדברים שאני פחות מתחבר אליהם בסכין הזאת הם לא רבים, אבל בעיקר הטאמסטדים שהם מאוד מאוד מעצבנים. מעבר לזה, זה סכין טובה, עשויה היטב, אין כאן יותר מדי לטעות למי שאוהב את הדגם. המחירים שלהם זה סביב $450-475. היא תיתן לכם את אותו שירות כמו שתיתן לכם הסבנזה, רק זה נראה קצת גרסה, לא הייתי אומר יותר קשוחה, כי סך הכל עליו דומה וזה. הציר פה הוא קצת יותר גדול, הג'ימפינג טיפה שונה, והפעולה שלה מבחינת השייבות וזה. עכשיו, עובי עליו הוא מאוד מאוד דומה, אז אין כאן יותר מדי. זאת אומרת, אנחנו מקבלים כאן סכין שקצת הרחיבו פה את הפין הצירה ואת את הציר, אבל זה, הייתי אומר שמי שיקנה סבנזה או יקנה אינקוסי לא ירגיש כזה הבדל. אתם יכולים לקחת את שתי הסכינים האלה, ומחר ואתם משקיעים הרבה כסף באולר שעולה הרבה מאוד כסף, $450-475 זה לא מעט. אז כן, אני מציע לכם לנסות להחזיק את שניהם. מי שיקח אחד מהם, הוא אני חושב שהוא מאוד ייהנה. זאת אומרת, זה תמורה טובה לכסף, גם האחריות, גם השירות, גם המוצר עצמו. סך הכל, כמו שאמרתי, אין יותר מדי הבדלים כאן. לכן, כמו שאמרתי, הסקירה הזאת תהיה קצרה, לא יותר מדי. אז זה סכין מומלצת. אני מעדיף יותר אותה על הסבנזה, ורק בגלל הפעולה שלה. מעבר לזה, הייתי מרגיש בסדר, אם היו אומרים לי, תיקח סבנזה, אין יותר אינקוסי, הייתי אומר, בסדר גמור, אין בעיה. ביחס למיני, זה כמובן, אני לא כל כך התלהבתי מהמיני, אבל זהו. אז זהו, אין לי יותר מדי מה להוסיף פה, אני מקווה שזה עזר למישהו, הסקירה הקצרה הזאת, אבל זהו, שיהיה לכם אחלה סופש. ביי ביי.